אז לטמבור יש צבע ללא VOC. אבל מה זה בכלל VOC, ולמה עדיף להימנע ממנו? VOC, Volatile Organic Compound. VOC הן תרכובות אורגניות נדיפות, של למעשה חומרים שמתנדפים בטמפרטורת החדר, נפלטים לאורך זמן מצבעים וממוצרים שונים בבית, ועלולים לפגוע באוויר שאנחנו ובעלי החיים שלנו נושמים. אנו מבלים בחללים סגורים כ-90% מהזמן, ולכן כאשר בוחרים צבע לבית, רצוי לוודא שהוא אינו מכיל VOC. כאן נכנס לתמונה סופר קריל אקו, אותו סופר קריל איכותי, פשוט ללא VOC, לאוויר נקי יותר בבית. אז על איזה גוון חשבתם?